יו יו יו, מה קורה פייגנג? היום אנחנו עומדים לשחק באתר שאני מאוד אוהב, ואנחנו עומדים להגריל למבורגיני אליכם ישר לבית. כן, תשתמשו בקוד שלי ובואו נתחיל. אבל לפני הכל, לייק וסאבסקרייב. טוב, אחרי שתפסתי את תשומת הלב שלכם, אני רוצה בעצם להגיב לאיך שרונן הגיב לסרטון שלי, ואני מבטיח לכם שבזה זה נגמר הסאגה הזאתי, אני לא חוזר לזה יותר, אני לא יוטיובר של דרמות, ואני עומד לחזור לתוכן שלי. לפני הכל אני רוצה להגיד תודה לרונן, שבאמת התחיל את הסרטון, הצ'אט שלו קצת התנדנד, לא הבין מי זה הקירח הזה, כמו שחשבתי שידברו על זה, והוא מיד הרגיע אותם, חסית. הכל טוב, שבן אדם לא נשפט על הנראות שלו, הוא נשפט על האמירות שלו. אז כן, אפשר לראות שבאמת רונן קצת שם את העניבה הפעם, והחליט באמת לדבר בצורה קצת יותר מכבדת, להירגע, לנשום, ולנסות לקבל כאן ביקורת. ובאמת זה מה שהוא עשה פה, והוא החליט באמת גם לבקש סליחה על הגזענות שהוא הציג בפעם שעברה. תשמעו, אם אנשים קיבלו טריגר מתנצל לפני כל העדה האתיופית והשחורים, אני לא גזען, באמת, כאילו מהלב, אני לא שונא אף אחד. אחרי זה חשבתי שרונן באמת מחליט להתנצל, מחליט לעשות עוד משהו. כן, יש דרך ארוכה, הוא צריך לבקש גם מפורסי ומי שבאמת נפגע מזה, אבל אז הוא אומר את הדבר הבא. אז בואו קודם כל נדבר על זה, מי זה השחור המסריח הזה? זה גם הוצאת דיבה, הוצאת דיבתי, אף פעם לא אמרתי שהוא שחור מסריח. אמרתי שחור בן שרמוטה. כשאני אומר למישהו שחור בן שרמוטה, אני מתכוון לזה שהוא שחור. טוב. כן, כשאתה אומר למישהו שהוא שחור בן שרמוטה, אתה מתכוון לזה שהוא שחור בן שרמוטה. זאת אומרת שהוא שחור וגם בן שרמוטה. עכשיו בוא נשאל, למה היית צריך להגיד את השחור? למה הוא לא רק בן שרמוטה או בן זונה? או יש כל כך הרבה כללות נחמדות שאתה יכול להגיד, למה דווקא השחור? זה כבר אני אתן לך להחליט בעצמך. בנוסף הייתי רוצה לראות דיון כזה בבית משפט. אדוני השופט, הבחור הזה אמר לו שחור מסריח, ואתה תענה, לא, קראתי לו שחור בן שרמוטה. איזה גרסה נראה לך השופט יאהב יותר? לפני שנמשיך לנושא הבא, אני רוצה לנפץ כמה מיתוסים. הרבה אנשים חושבים שאני בין 40, 50, לא. האמת שאני יותר קטן מרונן, ומי שיצליח לדעת באמת בין כמה אני, תקבלו כמה אסימונים לאמר. ויותר מזה, רונן מכיר אותי. ורונן, אם אתה צופה בזה, יש לי רק משפט אחד להגיד לך. חקירה עם צ'ירו בתאים 3 שעות. בכל מקרה, רונן אמר משהו שדי פגע בי. זה גם משהו שאני שונא, כי מרגיש לי שתמיד מהיוטיוברים הקטנים. אני אומר לכם את זה באמת, אתם קטנים כי אתם לא טובים. אתם לא קטנים בגלל שאין לכם מזל, אחי. אני באמת מאמין בתמים שכל מי שטוב מצליח, אחי. אתם פשוט, לדעתי, לא חכמים מספיק כדי להבין במה אתם טובים, ואתם לא מספיק חכמים ללמוד מהטעויות שלכם, בתוכן. ויש לי שאלה, האם התוכן שלך הוא באמת טוב? יצאנו לבדוק את זה. אז נכנסתי לערוץ של רונן, 508,000 סאבים. אפשר לראות מספרים של הצפיות נעים בין 20,000, 30,000, 40,000 ו-50,000. חוץ מהסרטון שהוא דיבר על מיטל שהגיע ל-206,000. אז כנראה תוכן של האימורים הוא לא כזה טוב כמו שאתה חושב. חשבים את זה, יוצא שאתה לא מצליח למשוך בסרטון אפילו יותר מ-10% מהסאבים שלך. לעומת זאת, אני התחלתי עם 100 סאבים לפני הדרמה הזאת. ובכל סרטון יש לי בערך כמעט 100 צפיות, פחות או יותר, בין 50 ל-100. יש כמובן את ה-occasional failures, אבל באופן כללי אפשר לראות שהכמות סאבים שלי מתאימה לכמות הצופים שלי. זאת אומרת שאין לי רעשי רקע, אין לי תוכן שהוא בעצם מבוזבז. עכשיו למה אני אומר את זה? מה, אתה עומד למדוד גודל עם הסטרימר הכי גדול בישראל? לא, אני רוצה בסך הכל להגיד שזה לא עניין של מחפשים אותך, או שיוצרי תוכן קטנים מתנכלים אליך בגלל שהם צריכים את הצפיות שלך ושאין להם תוכן טוב, אלא בגלל שבאמת לפעמים צריך לדבר עליך, ולפעמים כן, זה גם תוכן. כל הזמן אחי כותב עליי דברים מסריחים באינטרנט, מה החולה נפש הזה רוצה ממני, אחי? רונן, אנחנו אנשים אינטליגנטים, אנחנו אוהבים להביא הוכחות למה שאנחנו אומרים. אז רציתי לדעת מה ההוכחה שלך על דברים מסריחים שהוא כתב עליך. מה בדיוק, מה הוא עשה שזה כל כך נורא, שזה עורר אצלך אמוציות כאלה חזקות. אמוציות שלא יכולת להשתלט עליהן והיית חייב לקרוא לו שחור. גם תראו איזה התנהגות של בן שרמוטו, כל כאילו איזשהו נינוח, כאילו אחי, בא לי לדפוק כף לכל היוצרים האלה, באמת. רגע, זהו? זה מה שקרה? הוא בעצם הגיב לסרטונים שלך מפעם והיום? זה כל מה שהוא עשה? רגע, הוא עשה ריפוסט והוא הגיב להם. נשמע מאוד מאוד חמור, נשמע כאילו הוא רוצה להפיל את אימפריית רונן ג'י. אני אגיד לכם שהוא מדברים על גזענות. אם אני אשאל אתכם פה בצ'אט, סבבה, האם צריך לעשות פתרון סופי למוסלמים שמאמינים בחוק השריעה?
שרוצים שחוק השריעה זה משהו שהאסלאם הרדיקלי יישם בעולם, אני בטוח 99% מהצ'אט שלי יגידו, כן, צריך לעשות להם פתרון סופי, אחי. אז כאילו, אתם מבינים, כאילו כולם בסופו של דבר גזענים באיזשהו אופן. תיקון קטן לרונן, חוק השריעה זה לא גזע, אלא אידיאולוגיה, ולכן זה לא כזה קשור פה. ולמרות זאת, זה נכון רונן, כולנו גזענים באיזשהו מקום, ואני מודה, גם אני, לא טלית שכולה תכלת. אני, לצערי, כן, אמרתי את ה-N-word בחדרי חדרים, אמרתי את זה עם חברים, ואני מבין שזה לא בסדר. ואגב, אני גם מאוד מאוד ימני, ואני מאמין בארץ ישראל השלמה. אתה יודע אבל מה ההבדל? ההבדל הוא שלי אין פאקינג 500,000 סאבים, ולי אין פאקינג סטרים של 3,000 איש, ואני אומר את זה. שחור מסריח. אני עדיין ביוטיוב או בערוץ 5, וואלה, כל יוטיובר שרמו אותה עם דופק נהיה אנליסט. 5.24 דולרים. אני מת לירון, תודה רבה על התרומה. אני חייב להגיד שמצד אחד אני מאוד שמח בשבילך שקיבלת תרומה, זה מעולה לבריאות, אבל מצד שני אתה המשכת אותי בזמן שהתרומה נקראה, אז לא בדיוק שמעו את הנקודה שאמרתי. שוב, זכותך לגמרי, קצת התאכזבתי מזה, אבל אני אגיד את הנקודה הזאת שוב, בשביל שאולי תראה אותה ותבין. אתה בן 31, אתה לא יכול להגיד מה שאתה רוצה ברגע שאתה עצבני. חייב לנשום, לחשוב כמו עורך דין, להבין שלמילים שלך יש משקל. אבל אם אתה בוחר שלא, עוד סרטונים כאלה יצאו. עוד תיקון זה לנושא הבא שלנו בעצם, העניין עם אסבר, עמית לייטבוי. אני גיליתי וחקרתי ובדקתי, כמו שרונן גם עשה בלייב שלו, שלשכב עם בת 13 כשאתה בן 17 זה לא חוקי. אז זה לא משנה אם עמית היה קטין, אם באמת הוא עשה את הדבר הזה, זה לא חוקי. ולכן אני לגמרי לא אתעסק בעניין הזה. עמית יש לו את ההגנה שלו, הוא יגן על עצמו, רונן יתעסק בזה אם הוא רוצה. לצערי זה לא משהו שאני מספיק בקיא בו, לא משהו שראיתי בעצמי, לא מכיר את הסיפור, אז אני לא אכניס את עצמי לעניין הזה, ופה העניין הזה בעצם נגמר מבחינתי. עכשיו רונן מתנצל על זה שהוא יגן על אסבר, ופה צריך לתת לו את הכבוד שמגיע לו. אבל בסופו של דבר הסיבה שבכלל הגבתי לעניין אנס או לא אנס, זה היה בגלל תרומה של סנאק פה, הוא בא ותרם, אתם יודעים, תרומות זה לא כמו לכתוב בצ'אט אחי, זה ממש מופיע במסך, ולפעמים הבוט מקריא את זה, אבל כן, שגיתי שאמרתי את זה אחי, עם קטין זה גם, יכול להיות שזה היה נשמע כאילו אני מגונן על הבן אדם, אבל כן, זה היה נשמע לא טוב אחי, כאילו אין לי מה להגיד, אני לא יודע אפילו למה עשיתי את זה אחי, כאילו. רק משהו קטן בעניין הזה, שברגע שאתה מקבל תרומה, אז כן, זה דבר גדול יותר ואתה צריך להיזהר איתו. כשאני הייתי אצלך בלייב היה קצת תרומות שדיברו עליי לא יפה, ולא עשית להם מודרציה ולא אמרת להם כפרה עליכם, אל תקללו אותו. אומר למחשבה. עכשיו אנחנו עוברים לחלק האחרון, איך אפשר שלא, ההימורים. והאמת שבנושא הזה היה לי הכי הרבה חורים לוגיים, יש שם הרבה תיקונים שאני צריך לעשות, והנה אני פה עכשיו בא ומתקן אותם. אבל לפני זה תראו את הקטע הבא. אז לא go next, אני אסביר גם למה. לא go next. אחרי שראינו את הקטע היפהפה הזה, יש לי כמה שאלות, ואני אשמח שתענה לי עליהם, כי אני אמרתי את הדברים כפי שאני רואה אותם. דברים שהיו נראים לי תמוהים. שאלה ראשונה, למה בתיאור של הסרטון מופיע האזהרה החמורה שהסרטון הוא הימורים, והיוטיוב לא תומך בזה בשום צורה, אבל זה באנגלית. למה זה לא בעברית? למה לא יכולת לעשות העתק הדבק ולשים את אותו דבר גם בעברית? יש כאלה שלא יודעים אנגלית ולא יודעים על מה הסרטון מדבר. כן, אם הם ייכנסו אליו הם יראו, אבל מה העניין הזה לעשות את זה דווקא באנגלית? בואו ניקח לדוגמה את פסי-QR. הסרטון שלו הוא באנגלית לגמרי, גם התיאור, גם הטייטל וגם התוכן הוא באנגלית לגמרי, ולכן אני יכול להבין למה הוא כתב אזהרה באנגלית. אבל אתה פונה לקהל הישראלי, אז למה לא בעברית? יש הבדל במה שהיה אז למה שהיה היום, זה אתרים שונים, רגולציות שונות, דברים שונים כפרה. שונים איך? אני בסרטון הקודם אני הראיתי שנכנסתי לאתר, נרשמתי ויכלתי ישר לשים כסף בחשבון. זאת אומרת, אין כאן איזה מעצור כדי לבדוק האם אני בגיר או קטין. אפילו באתרים פורנוגרפיים יש לך לאשר האם אתה בן 18 פלוס, ובאתר הזה אין אפילו את זה. עוד תיקון שאני רוצה לעשות זה בנוגע להצהרה, שאני טענתי שהיא רק 2 שניות ואי אפשר לקרוא בזמן הזה. האמת שלא ציפיתי גם שיקראו. כן, נכון, צריך לעצור ולקרוא, אבל כשאנחנו מדברים על נושא כזה חשוב שגם היית נגדו, הייתי מצפה שתעלה את זה ל4 שניות, כמו שנניח כאן 11 עושים ביהודים באים, שהם מודיעים שזה סאטירה ולא להיפגע מזה, וכל שכן שזה הימורים ואתה רוצה לתת עוד קצת זמן לשחקן, לבן אדם, להבין מה קורה פה. אבל כן, אני חושב שבאמת הייתה כאן איזה התקטננות, ובלהט הרגע באמת דחפתי גם את הטענה הזאת. אז בואו ננסה לקרוא את זה.
במהירות הכי גבוהה שאפשר, ונראה אם אני יכול לקרוא את זה כבן אדם. אז עוצרים. אבל יש נקודה נוספת שלא דיברתי עליה, ודווקא הפעם אני כן רוצה לשים עליה את האצבע. שימו לב, מה לא נראה לכם תקין בתמונה הבאה? נכון מאוד, המשפט הזה. מקום רביעי בטרנדינג בגיימינג. האם מדובר בסרטון גיימינג? לפי מה שאני רואה, מדובר בסרטון בידור, שיש לו קטגוריה מאוד מוגדרת, Entertainment. האם זה יכול להיות שרונן משתמש בתגית של גיימינג בשביל לקבל עוד צפיות על סרטון של הימורים? ובואו נחשוב, מי קהל היעד של תגית הגיימינג? תחשבו לבד. בסופו של דבר, בואו נסכם את זה. העניין של הגזענות לדעתי, אומנם התנצלת, לא בפני האנשים הנכונים. אתה צריך לדעתי לפנות לפורסי, לבקש סליחה על העניין הזה ספציפית, ולנהל איתו שיח. לגבי אסבר ועמית לייטבוי, כמו שאמרתי, אני לא מתעסק בזה, יש טובים ממני שמתעסקים בזה, ואני לא מכניס את עצמי לזה. לגבי ההימורים, עדיין אני לא מסכים איתך, אבל כמו שאמרת, I will go next, ואני מקווה שתמצא את הדרך הנכונה בעניין הזה. אתה עשית אחלה פרנסה לפני זה, ואני מאמין שאתה תוכל לעשות את זה גם אחרי זה, בעזרת תוכן טוב, שבאמת ראינו שאתה יכול לעשות. אבל בסופו של דבר, הדבר שהכי חימם לי את הלב, זה הקליפ הבא. כעיקרון הסרטון הזה לא מיועד לרונן, ואני מקווה אפילו שהוא לא יצפה בו, כי אם הוא יצפה בו הוא מאוד מאוד לא יאהב אותו. בסדר, אתה מצחיק את האמת. וזה כל העניין בדרמות, חברים. בידור ועבודה משותפת להשתפרות. כשאנחנו מצביעים על בן אדם ואומרים לו, עשית משהו לא בסדר, אז הוא צריך לחשוב על הצעדים שלו ולנסות לתקן אותם, וככה אנחנו גודלים כקהילה. למזלי רונן לא ראה את סוף הסרטון הקודם, אז אל תגלו לו, אבל גם את זה אני רוצה לתקן. רונן, אני רוצה להגיד לך שאתה אדם נפלא, כריזמטי, חכם, אני מאחל לך רק טוב, ושתמצא באמת רק אושר בחיים שלך. אני לא הייטר, אני פשוט מצביע על הדברים שאני חושב שאתה עושה לא נכון, ולפעמים זה חורה לי, וכמו כל אדם אני יכול לפלוט דברים שאני לא אמור להגיד, ולהצביע על נקודות שלא רלוונטיות לעניין, ובגלל זה עשיתי את הסרטון הזה. הם אומרים שהזמן שלי צפור, אני ספור כמו ליברפול, תראו. קמפיון, דאוואן אונלי, ליברפול. ועכשיו לבונוס קטן. סטרימר שלא שמעתי עליו אף פעם, רק שמועות פה ושם, גם מגיב לסרטון שלי. השם שלו זה סנקס, ואוי אוי אוי, כשאני הכרתי את הבן אדם הזה, החיים שלי השתנו לגמרי. מדובר בסטרימר הכי מבדר שתראו, לא משנה מה הוא עושה, הוא יכול לצפות לכם בתוכנית טבע על חיות, זה עדיין יהיה מבדר. בן אדם באמת עם רמת בידור מדהימה. שלום חברים. איזה חמוד הוא! וייב תמים של יוטיוב של פעם, כן. בא לי ללקק לו את הקרחת. אוקיי. אחרי שהוצאנו את זה מהמערכת, אני מכבד את מה שסנקס אמר בלייב שלו בעצמו. זה הפעם האחרונה שאני הולך לדבר על רונן ג'י ב5 שנים הקרובות. עד הנושא הבא. אבל באמת, כאילו אגב, באמת, האנשים שעושים קליפים שלי, סרטונים, אל תעשו סרטון מזה, אני מבקש. אם אני רואה שמישהו מעלה סרטון, קליפ שלי, מה הוא מגיב לדרמה של רונן ג'י, אני דופק לעצמי כדור בראש, רושם במכתב שאתם אשמים. אוקיי, בסדר, אני לא אעשה את זה. אבל מה שכן, אני רוצה קצת לקחת נגטס ממה שהוא אמר, ואת הדברים שבאמת הייתי צריך לתקן ותיקנתי בסרטון הזה. למה מוזיקת רקע אבל של רשימת שינדלר 2, אחי? הכל בסדר, מה קרה? תגיד, פייתור, אתה בן 30, אתה לא יכול להפעיל את הווינדוס? קנה 5 שקל מפתח באלי אקספרס, אחי, מה קשה? דבר ראשון, אני חצי פרסי, אז אני לא יודע, 5 שקל נשמע כבד, ודבר שני, הווינדוס שלי מופעל כפרה, זה הווינדוס של רונן. בצ'אט GPT שלי לא מופיע הדבר הזה, זה אצל רונן. בסדר, אני יודע שאת משתינה בישיבת בחורה. אני מדבר על אנשים עם הבולבול. זין, איך עוד אני צריך להגיד את זה? מה אתם לא הבנתם? פין, זרג, שטרונגול. זה תוכן שבאמת עם תוכן מותאם לכם, כמו אינדה גיים, זיגי, כל... אם אני מעל גיל 20, אני לא יכול לצפות בשתי ליצנים האלה, מה אתה לא מבין, אחי? כן, מאור, לא דיברתי אליך, דיברתי לצופים של רונן, הקטנים. כן, הייתי צריך לתייק את זה ולהגיד, אבל לפי בדיקה שעשיתי, התוכן של זיגי והתוכן של אינדה גיים באמת מותאם לילדים. אם אתם מכירים עוד יוצרי תוכן שבאמת הם פמילי פרנדלי ומתאימים לגילאים האלה, זה המקום. אבל דיברתי על היוטיוברים הכי פופולריים בישראל, שהם גם פמילי פרנדלי. וזהו חברים, אני חושב שכאן אפשר לסיים את הסרטון הזה. אני מניח שתיקנתי את מה שהייתי צריך לתקן. אני לא מאמין שאני אחזור לזה שוב. אם יהיה דברים שאני צריך לתקן, למטה בתגובות. אני נמצא. להתראות פייגנג, פיס. יש לך קרחת.